בזמן השואה, הנאצים הארורים, כידוע, היו עושים סלקציה. צד ימין זה לעבודה, צד שמאל זה הפינית על הקומדיה, השם ירחם. מי היה עושה את זה? האצבע של מנגלה הארורה. מנגלה היה עושה ככה, אופס, טק, ככה היה מסמן. היה שם איזה יהודי חמסכן, היה ירוי ברגל, קיבל עירייה ברגל, הוא צולע. עכשיו, אם מנגלה רואה אותו צולע, מה קורה? שמאלה. איפה הוא הולך? מוות. מסרפות. הוא אמר, אני אלך, כרגיל, כאילו לא קרה לי כלום, אני אתאמץ קצת. אז הוא עושה לי ימינה, ככה לא יהרגו אותי, לא אמות כי יחיה, ואספר מה עשייה. אבל הוא אמר שנייה אחת, על מי אני עושה פה זאת? על מנגלה? יש בורר עולם. הוא יחליט לפה לצריך ללכת. מה עשה? הלך צולע. הלך צולע, עשה לו שמאלה. אמר, אלא בכתי, כנראה שזה לא עבד לי הביטחון בהשם. שמאלה! הולכים להרוג אותו עכשיו. השתבח שמו לעד, לקחו אותו לבית חולים, אפילו ניתוח, הוציאו את הקליה, מה שצריך לעשות, שידרו לו, תחבושות. הבחור נהיה משופצר, עשו לו ריסט. מה התברר? שזה היה כבר סוף המלחמה. עכשיו תחשבו שנייה אחת. אם הוא היה הולך לימינה, הוא היה מת מזיהום, הוא היה יכול למות מקושי, היו רואים שהוא לא עובד טוב, נותנים לו עירייה. הלך שמאלה, ריפו אותו, אבל מה קרה? זה היה בסוף המלחמה, שכבר כל העולם ידע מזה. אז הם רצו להיראות טוב בעיני העולם, לקחו כמה שבועים, כמה יהודים ש... אתה יודע, לטפל בהם בשביל להראות לעולם, תראו כמה... אגב, הבחורה היא שהחטופה, יש לה אזרחות צרפתית. אז מה הם עשו? רוצים להראות לעולם שהם אומנים, ושהם מטפלים בפצועים שלהם, וככה וככה. אותו יהודי חזר לארץ ישראל, הקים משפחה, והכל בזכות זה שהוא הולך עם בורא עולם. נכון, האדם צריך לעשות השתדלות בחיים שלו. השתדלות זה אומר להיות בדרך הישר. אבל תראו איך מכל מי שהיה שם השמאלה, כולם הלכו למוות. כמו שבחור בחר בו, למה? הלכת איתי, אני חי בשמור עליך.